הבוקר, באור ראשון, שלושה מסוקי אסור, עם צוות הלוחמים וצוות החיפוש הרחב, יצאו אל השטח, מלווים עם אנשי חיל האוויר הרומני, איתם מתקיים שיתוף פעולה מצוין לאורך כל הדרך, ובעצם החל מבצע החיפוש בצורה אינטנסיבית וצמודה. האזור שבו התרחשה התאונה הוא אזור עם תנאים מאוד קשים, אזור הררי, מצוק צלול, שהגישה אליו מאוד מאוד קשה בכל דרך, בהרים מאוד גבוהים, והמשימה של האנשים שנמצאים כאן היא להשיב הביתה את הבנים לקבורה. המבצע עדיין לא הסתיים, אנחנו בעיצומו, ואנחנו נחזור רק לאחר שנשלים את המשימה. אני מבקש מכאן, בשם המשלחת כולה, ובפרט לוחמי מערך האסור שנמצאים כאן, והטכנאים מטייסות האסור, להעביר את תנחומינו אל המשפחות. הנופלים היו חברים קרובים של האנשים שנמצאים כאן. הכאב והאבל והצער הוא גדול.